שמבוססות על HDM, מבוססות על אותו מודל שעושה מה שקורה לנו במוח האנושי. אוקיי? והוא כרגע מתמקד בעולם הראייה ממוחשבת, בעולם ה-computer vision. אז בואו נראה פשוט שתי דוגמאות לאפליקציה שהוא כבר בנה. אוקיי? הדוגמה הראשונה שאנחנו נראה זה איזושהי מערכת לזיהוי תמונה. בהדגמה הבאה אנחנו בעצם רואים מערכת לזיהוי תמונה שמתבססת על המודל שג'ף הוקינגס פיתח. איך זה עובד? יש לנו איזשהו מוח שיש לו רק חוש ראייה שלמד את הדפוסים הנפוצים בעולם של אחת מארבעת הקטגוריות האלה, סירה, פלאפון, ברווז ופרה. ועל כל אחת מהתמונות שהוא לא מכיר בצד שמאל, הוא אומר מה ההסתברות שהתמונה הזאת היא אחת מארבעת הקטגוריות האלה. אוקיי? אפשר לראות למשל איך הוא מזהה תמונות שכבר קיימות, אוקיי? שבאו עם המערכת. עכשיו בשביל לאתגר את המערכת אני נותן לו איזושהי תמונה מבחוץ, ומה הכי טוב אלא אם לצייר את התמונה בעצמי. אוקיי, אז זה כבר צירה שציירתי מהדגמה הקודמת, בואו נצייר סירה חדשה. הנה למשל סירה, אוקיי, תן לה אפילו קצת יותר פה מפרסים. אני עושה סייב, אני הולך לתוכנה, מעלה את התמונה הזאת, ואפלא ופלא אתם רואים שהתוכנה הזאת הצליחה אכן לזהות שהדבר הזה סירה. עכשיו נעבור להדגמה הבאה, שמדברת על איזושהי מערכת אבטחה. בדוגמה הבאה בעצם אנחנו רואים עוד אפליקציה של נומנטה, שלוקחת תצלומי אבטחה ובעצם מסוגלת לנתח אותם, ולהגיד מתוך כל האובייקטים שזזים בתצלום אבטחה, מי מתוכם הוא בן אדם, ומי מתוכם הוא סתם אובייקט שנע במרחב. אוקיי? ותחשבו על זה בתור מערכת אבטחה, יש לה המון המון כוח ברגע שהיא יודעת לזהות רק בני אדם, לעומת המון מערכות אבטחה שמתבססות אך ורק על תנועה. אוקיי, אז מה שאני רוצה לראות לכם זה פשוט דוגמה של תצלום אבטחה שהמערכת הזאת ניתחה. אוקיי, אז בואו נעשה פליי. כמו שאתם יכולים לראות, היא זיהתה פה חפץ שזז, אבל היא בעצם הבינה שזה לא בן אדם. ולעומת זאת אפשר לראות שהיא מסמנת במשבצת ירוקה בן אדם שנע על תצלום האבטחה. אוקיי, המון המון כוח יש לדבר הזה. והנה עוד מכונית שעוברת שהיא מזהה בתור אמנם חפץ שזז, אבל לא בן אדם. אז אחרי שראינו את הדוגמאות המאוד נחמדות האלה, אוקיי? השאלה שלנו שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו, זה מה יהיה מחר. אוקיי? ראינו אפליקציות שמאוד נחמדות, שכבר יחסית לזמן או למהירות שהוא בא, הקים את נומנטה, כבר אנחנו רואים פה את תוצאות מאוד מאוד מעניינות, אבל לאן כל זה הולך? מה יהיה מחר? ואם התהייה שלנו אומרת שאולי יהיה איזה שהם רובוטים שיחליטו שהם רוצים להשמיד את העולם או להשתלט עליו או כל דבר כזה, אז זה לא באמת מה שהולך להיות, אוקיי? כי גם במובן מסוים רובוטיקה הוא החלק המסובך ולא לשם אנחנו מכוונים. הכיוון יותר אולי משהו כזה. למשל מכונית שמבינה תנועה, מבינה כמו שבן אדם מבין. יש לה חוש ראייה, יש לה חוש שמיעה, היא תלמד את התפוסים הנפוצים בעולם בכל מה שקשור לראייה ושמיעה, ובעצם תדע לנהוג, כמו שנהג יודע לנהוג. ואז בעצם נוכל לקבל נהג אוטומטי, מבלי אפילו להשתמש בכל מיני אמצעים חכמים כאלה, וכל מיני דברים מורכבים, מה שמקשה לנו למשל היום ליצור נהג אוטומטי. כי זה לא יהיה נהג שהוא באמת אוטומטי, זה יהיה נהג שמבין תנועה, כמו שבן אדם מבין. הוא יהיה אוטומטי, פשוט מבין תנועה. עוד דבר זה למשל מערכת שמבינה את מזג האוויר. מה זה אומר? יהיה לחוש של מזג האוויר שמקבל דפוסים של מזג האוויר על פני כל העולם, ומה שהיא תעשה כמו בן אדם או כמו המוח שלנו, תלמד את הדפוסים הנפוצים במזג האוויר, ועל ידי זה אחרי שהיא תלמד את הדפוסים הנפוצים, היא תוכל להינתן דפוס מסוים של מזג האוויר לבוא ולתת ציפייה מה הולך להיות מזג האוויר העתידי, ובעצם ככה לחזות את מזג האוויר. והדבר השלישי והכי חשוב שזה בעצם כל מה שהדמיון שלנו מסוגל לחשוב עליו, אוקיי? כל מה שהדמיון שלכם יכול לעלות על דעתו, אפשר לעשות עם הטכנולוגיה הזאת. מפה אנחנו מסיימים בפרק האחרון שלנו, שהוא פרק של סיכום, אוקיי? ודבר ראשון, מה ראינו בהרצאה? אז ראינו שבעצם טיורינג ביסס, הוא ניסה להתמודד עם השאלה של איך לבנות מכונות אינטליגנטיות, ונתקע קצת בקשיים, ובסופו של דבר הגדיר את מבחן טיורינג, שממנו הבנו שאינטליגנציה הוא משהו התנהגותי, ואחרי זה ראינו שג'ף הוקינגס בעצם אומר שהדבר הזה הוא לא מדויק, והגדיר מחדש מה זה אינטליגנציה. אחרי שהבנו מחדש מה זה אינטליגנציה, ניסינו להבין איך היא קורית במוח שלנו. ואז הבנו שבעצם המוח שלנו היא מערכת זיכרון היררכית, שבה כל תא בהיררכיה עושה בדיוק את אותו הדבר. ואז ראינו מה תא בהיררכיה שלנו עושה, הבנו איך המוח כמכלול עובד, וראינו איך הופכים את זה לטכנולוגיה, לפחות בהווה. אוקיי, אז זה מה שראינו. אבל אם אני רוצה להרוס את כל זה
למין תובנה אחת גדולה, אני רוצה להגיד שבעצם הסתכלות שונה יכולה לעשות הבדל עצום. אוקיי? ואני רוצה להמחיש את זה באיזושהי אנלוגיה קטנה. אז נניח שכדור הארץ הושמד, ונניח שאלף שנה אחרי, חייזרים באים לכדור הארץ. והם מתקרבים עם החללית שלהם ומסתכלים על מערכת הכבישים שלנו. והם נדהמים. הם רואים כבישים ארוכים, הם רואים כבישים רחבים, רואים כבישים פשוט אחרים, מוזרים, והם מאוד מאוד מבולבלים. נסים להבין מה המערכת הכבישים הזאת עשתה בכלל, מה זה בא לשרת, מה בני אדם עשו עם הדבר הזה. והם לא מצליחים להבין. ואחרי שהם מנסים קצת להיפתח מחשבתית, הם סוף סוף מצליחים לעלות על התשובה. יוריקה, למצוא את התשובה לשאלה הזאת. ובעצם מבינים שהייתה להם הנחה אינטואיטיבית לא נכונה. שההנחה האינטואיטיבית הזאת היא שבני אדם יכולים לשגר את עצמם, לעשות טלפורטציה ממקום למקום, בדיוק כמו שהם יכולים. להם זה נראה הכי טבעי בעולם, הכי הגיוני בעולם. אוקיי? אבל בני אדם בעצם הם הבינו שהם לא יכלו לשגר את עצמם ממקום למקום. ובגלל זה, מתוך זה, הם הצליחו להבין שבעצם מערכת הכבישים שימשה אותם לנוע ממקום למקום. סליחה, מערכת הכבישים שימשה אותם לנוע ממקום למקום. אז אם אנחנו נחבר את זה לעולם שלנו, בהקשר שלנו, אוקיי? ובעצם נסתכל על המוח שלנו, שהוא דבר כל כך מורכב, שמורכב מהמון, ממיליארדי נוירוני וטריליון חיבורים ביניהם, אבל תחת כל זה נעשה איזה יוריקה קטנה, אז נוכל להבין, מהסתכלות קצת שונה, איך המוח שלנו עובד, ואיך הוא נראה. אוקיי? והוא נראה ככה. ונסכם במסר אחרון חביב, אוקיי, באמצע המאה ה-20, בשנות ה-50, הצלחנו להמציא את המחשב הראשון. בני אדם המציאו את המחשב הראשון. והם לא ידעו לאן הדבר הזה יוביל. הם הרגישו שיש פה משהו גדול באוויר, משהו מאוד מאוד חזק, אבל לא ידעו לאן זה יוביל. לא ידעו שזה יוביל לזה שבכל פלאפון שיש לידנו יש מחשב. וזה שבכל בית יש לנו מחשב, וזה שהאינטרנט עשה מהפכה על החיים שלנו. אוקיי? ועכשיו אנחנו נמצאים בתחילת המאה ה-21. ובימים שלנו אנחנו באמת מתקרבים בצעדי ענק ליצור מכונות שהן באמת אינטליגנטיות. ואנחנו לא יודעים לאן זה יוביל. גם ג'ף הוקינגס, אתם יכולים לראות אותו בכנסים, אומר שהוא לא יודע לאן הטכנולוגיה הזאת ילך. הוא לא מצליח לראות מספיק קדימה. אבל בנימה הזאת הייתי רוצה לסיים את ההרצאה, שמה שאפשר לקוות, זה שהדבר הזה יוביל אותנו למקום טוב יותר. אז תודה רבה.